הלכות, דף מ"ו, מתחילים בעזרת השם, תחילת העמוד. רבי זיירא, סופר עליו, רש"י מביא, הגמרא במסכת בבא מציעא, דף פ"ה, שהוא ישב 100 ימים בתענית, צום, לא אכל ולא שתה. וכל זה למה? כדי שהוא יגיע לעולם הבא, אם חלילה הוא יהיה בגיהנום, לא תשלוט בו האש של הגיהנום. זה בסדר. אבל רבי זיירא רצה לבדוק האם הוא הגיע לדרגה הזאת שהאש של הגיהנום לא תשלוט בו. אז מה הוא עשה? דבר נורא. כל 30 יום היה נכנס לתוך התנור שברה שם אש וישב בתנור ובדק האם הוא נשרף. והוא לא נשרף. לרוב קדושתו. וככה כל 30 יום הוא היה נכנס לתוך האש לבדוק אם עדיין הוא במדרגה הזאת שלא שולטת בו האש של הגיהנום. פעם אחת חכמים ראו ונתנו בהם עין, נתנו בו עין הרע. ונשרפו לו השוקיים. ומאז הוא נקרא קטינה, על שם זה שלא היה גבוה. חריך שקי, שהרגליים שלו היו חרוכות. והגמרא מספרת שפעם אחת הוא נהיה חולה, רבי זיירא חלש. על לגבי רבי אבאו, נכנס רבי אבאו לבקר אותו, לבקר את החולה. הוא ראה את המצב של רבי זיירא, כאב לו מאוד. הוא רצה לעזור לו, לשלוח לו רפואה. קביל עלי, אז הוא קיבל על עצמו קבלה טובה, אי מטפח, קטינה, דהיינו רבי זיירא, שכינו אותו קטינה, חריך שקי, כמו שהבאנו את הסיפור שרש"י מציין לגמרא בבבא מציעא, שהוא לא היה גבוה וגם השוקיים שלו היו חרוכות, אם הוא יהיה בריא, אי מטפח, אביד נאי יום מעטבה לרבנן, אני אעשה סעודה גדולה, סעודת תודעיה, יום טוב לתלמידים, תלמידי חכמים. והקדוש ברוך הוא עזר, ורבי זיירא התפח, הוא נהיה בריא, הוא התרפא. ורבי אבא הוא קיים את הנדר, אב הצעודה לכולו רבנן, עשה סעודה גדולה לכל התלמידי חכמים. כולם התאספו, התיישבו לסעודה, ועכשיו צריך לבצוע על הלחם. כמעט למשרי, כשבאו לפרוס את הפרוסה של המוציא, לברך המוציא לחם מן הארץ ולחלק לכולם מהפת, אז רבי אבאו, שהוא זה שארגן את הסעודה, אמר לי לרבי זיירא, הוא כיבד את רבי זיירא, לישרי לן מר, בוא אתה ותבצע לנו. הראשונים, ביניהם הרשב"א והריטב"א, מסבירים למה הוא כיבד את רבי זיירא, שהוא יבצע. כי בהמשך נראה שהוא סבר, כמו רבי יוחנן, שלדעתו הבעל הבית הוא זה שבוצע. ורבי אבאו סבר, נכון שאני ארגנתי את הסעודה הזאת, אבל אני לא נחשב הבעל הבית, כי בשביל מי ארגנתי את זה? בשביל סעודת תודעה על זה שרבי זיירא נהיה בריא. אז רבי זיירא הוא נחשב הבעל הבית, ככה סבר רבי אבאו. נתן לו לבצוע. אמר לי, אז רבי זיירא אמר, לא, אני לא הבעל הבית. לא סבר למר להדר רבי יוחנן, וכי הרב לא סובר את הפסק הלכה של גדול הדור, והם היו אז בארץ ישראל, הסיפור הזה היה בארץ ישראל, אתה לא סובר את מה שאומר פה גדול הדור רבי יוחנן, דאמר בעל הבית בוצע. בעל הבית הוא זה שנותן לכל אחד מהחתיכה של הלחם. טוב, רבי אבא הוא קיבל את זה. שרה להו, באמת רבי אבא הוא בצע, נתן לכולם מהפת. טוב, הגיעו לברכת המזון, כמעט לבירוכי, כשהגיעו לברך ברכת המזון, אמר לי, אז רבי אבאו אמר לרבי זיירא, עכשיו אתה יודע מה, אתה לא בא לבית, אז אתה אורח, אז האורח מברך, נברך לנמר, תברך לנו כבוד הרב, תברך ברכת המזון בקול, תעשה זימון ותוציא את כולנו ידי חובה, כמו שהיה בזמנם,
אחד, אם היה זימון, אחד היה מברך, וכולם היו מקשיבים, והיו יוצאים מדי חובה בברכה שלו. אמר לי, אז רבי זרע גם את זה לא הסכים. הוא אמר לו, לא סבר למר. הוא אומר לו, אתה יודע, אני מבבל, הגעתי פה לארץ, אבל בעיקרון כשהייתי בבבל, אז שמעתי אמרה מרב הונה, רב הונה המפורסם, שאנחנו מכירים אותו הרבה מהגמרה, אבל כאן רש"י אומר שמכיוון שהם היו בארץ ישראל בזמן הזה, כל הסיפור הזה התרחש בארץ ישראל, אז הוא אומר לו, אתה יודע, בבבל יש את רב הונה. אתה לא סובר כמו שאמר רב הונה דבבל, שהוא אומר, דמין בבל, שהוא אומר, דאמר, בוצע הוא זה שגם מברך ברכת המזון, אז מכיוון שאתה רבי אבאו התכבדת בתור הבעל הבית, לבצוע ולחלק לכולם מהפת, אז אתה גם תברך ברכת המזון ותוציא את כולנו ידי חובה. ואיהו, למה באמת רבי אבאו חיבד את רבי זרע לברך ברכת המזון, כמן סביר עלי? כי עד אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יוחאי, בעל הבית בוצע, הוא זה שמחלק את הלחם בתחילת הסעודה, והאורח הוא זה שמברך ברכת המזון להוציא את כולם מדי חובה. לכן הוא נהג בצורה כזאת שהבעל הבית הוא זה שהיה צריך לבצוע, ועכשיו כשבאו לברך ברכת המזון, רבי אבא הוא בא לכבד את רבי זרע בתור אורח, שהוא יברך ברכת המזון. מה הטעם שבעל הבית הוא זה שבוצע ונותן לכולם מזון? בוצע כדי שיבצע בעין יפה, כדי שיחלק לכל אחד מהמסובים, מנה גדולה, בהרחבה, כי הרי הוא הבעל הבית, והוא יכול לתת לכולם בשפע. לעומת זאת, אם היה האורח צריך לבצוע ולחלק, הוא לא יכול על חשבון הבעל הבית להתחיל לתת לכולם מנות גדולות. אז לכן, הדרך הרצו שהבעל הבית הוא זה שיחלק את המנות. והאורח הוא זה שמברך, כי בזמנם רק המזמן היה מברך. ואם הבעל הבית היה מברך, הוא לא היה יכול להוסיף את התפילה שמוסיפים לברך את בעל הבית, או יברך את עצמו. לכן האורח היה מברך כדי שיברך את בעל הבית. מה היא מברך? מה הנוסח הברכה שהאורח מברך את בעל הבית? יהי רצון שלא יבוש בעל הבית בעולם הזה, ולא ייקלם לעולם הבא. ורבי הקדוש הוסיף לתפילה הזאת, מוסיף בדברים, ויצלח מאוד בכל נכסיו, ויהיו נכסיו, כוונה הקרקעות שלו, ונכסינו מוצלחים. ודבר נוסף הוא היה מתפלל, שהנכסים האלה יהיו קרובים לעיר. רש"י כותב, עצה טובה בענייני נכסי דלא ניידי, נדלן. אומר שכשהנכסים קרובים לעיר, אפשר תמיד לדעת מה חסר שם, יוכל לראותם בעל הבית, תמיד, ולדעת מה הם צריכים. רגע, שיש לבן אדם נכס במקום רחוק, אפשר לספר לו סיפורים. פה התקלקל הזה, ופה נשבר זה, ופה עכשיו צריך תיקון, והוא לא יודע באמת מה קורה שם. והוא גם לא יודע לתקן דברים קטנים שלא התפתחו לדברים גדולים. אבל כשהנכסים קרובים לעיר, אז בן אדם יכול להשגיח עליהם ולראות שהכל עומד על מקומו. ממשיך האורח ומברך את הבעל הבית, ואל ישלוט שטן לא במעשי ידיו ולא במעשי ידינו, ואל יזדקר או יזדקק לא לפנינו ולא לפניו שום דבר הרהור חטא ואבון ועבירה ואבון מעתה ועד עולם. טוב, אומרת הגמרא, עד היכן ברכת הזימון? אז ככה, תוספות לומדים את מה שאנחנו מכירים, שהשאלה היא פה, כשבאים לעשות זימון, עד היכן צריך זה שמזמן עם השאר? זאת אומרת, אם יש פה למשל, יש פה שתי אנשים, שלושה אנשים, יש פה שלושה אנשים שאכלו, ושניים מתוכם רוצים עכשיו לברך ברכת המזון. אז השלישי חייב להפסיק את הסעודה שלו ולזמן איתם. עכשיו, השאלה היא עד כמה הוא צריך להפסיק את הסעודה שלו. מה, הוא צריך לסיים, להמתין עד שמסיימים את כל ברכת המזון? עד מתי הוא צריך להמתין? אז על זה מביאה הגמרא פה שתי דעות. רב נחמן אמר, עד נברך. דיינו, עד שמסיימים את הזימון. נברך שאכלנו, נברך, עד שאומר ברוך אלוקינו שאכלנו משלו ובטובו חיינו, ובטובו הגדול תמיד חיינו. מרגע שהם מתחילים ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם מזן את העולם כולו, אומר רב נחמן,
השלישי שרק יצטרף לזימון יכול להתחיל לאכול, להמשיך לאכול, הוא לא צריך לחכות עד שהם יסיימו יותר מזה. ורב ששת אמר עד שיסיימו את הזן, דיינו שימתין עד שהם יסיימו הזן את הכל, ואז הוא יכול לחזור לאכול את הסעודה. אבל רש"י, וזה הפירוש שאנחנו צריכים ללמוד פה דרך זה את הגמרא, רש"י הוא לומד פירוש מאוד מאוד מחודש פה בכל הסוגיה הזאת. הוא סובר דבר מעניין, הוא סובר שהשאלה עד איכן ברכת הזימון, זה הכוונה עד איכן זה חלק ממצוות זימון, שאומרים את זה רק כשיש שלושה. ולפי זה זה יוצא דבר מאוד תמוע. רב נחמן אמר עד נברך. רב נחמן אומר, תשמע, את כל הברכת הזימון, רבותיי נברך, ואז שכולם עונים, יהי שם השם מבורך, ואז הוא אומר, ברשות, נברך שאכלנו משלו, וכולם אומרים, ברור שאכלנו משלו, ובטובו חיינו. עד לפה זה זימון, ועד לפה אומרים רק אם יש שלושה. זה מה שאנחנו מכירים. אבל רב ששת אמר, חידוש גדול, לפי דעתו של רש"י, עד שמסיימים ברכת הזן. זאת אומרת, שהברכה הראשונה של ברכת המזון, לפי דעת רב ששת, לא מברכים אותה ביחיד, אף פעם. רק כשיש זימון. וחידוש גדול, אם אדם אוכל לבד סעודה, או שני אנשים שאוכלים סעודה, אז הם מתחילים ברכת המזון, מי נודה לך? אז יש באמת מהמפרשים שרוצים לומר, שבשביל זה הוא יצטרך להתחיל, ברוך אתה השם, ונודה לך, צריך להתחיל עם ברוך, כמו כל ברכה שמתחילים בברוך. הסיבה שנודה לך לא פותחת בברוך, כי היא סמוכה לחברתה. יש כלל שכשיש סדרה של כמה ברכות, אז רק את הברכה הראשונה פותחים בה בברוך, והברכות הבאות לא צריך לפתוח בהם בברוך, כי הם סמוכים לברכה שקודמת להם. אבל בנודה לך יצטרכו לפתוח בברוך, אבל פה לפי זה יוצא חידוש גדול, שלפי דעתו של רב ששת, לא יברכו ביחיד את הברכה הראשונה של ברכת המזון. טוב, זה קצת תמוע, מכיוון את הברכה הראשונה לומדים מהתורה, ברכת הזן. אבל ככה לומד רש"י, ואנחנו את הסוגיה נלמד כמו דעתו של רש"י, שהוא המפרש העיקרי של הש"ס. ובכן, נסכם בקצרה את דעתו של רש"י. השאלה היא פה, עד איכן ברכת הזימון, כמה מתוך ברכת המזון אומרים רק כשיש שלושה לכל הפחות? רב נחמן אמר רק את הזימון עצמו עד נברך, ורב ששת אמר גם את הברכה הראשונה עד סיום הזן את הכל. נימה כתנאי, אולי נאמר שהמחלוקת בין רב נחמן לרב ששת כבר שנויה במחלוקת תנאים. דתנאי חדה, ברייתא אחת אומרת כמה ברכות יש בברכת המזון. אז הברייתא הראשונה אומרת ברכת המזון לפעמים יש לה שני ברכות ולפעמים שלושה ברכות. זה ברייתא אחת. ותניא אידך, ברייתא אחרת אומרת שברכת המזון לפעמים יש בה שלושה ברכות ולפעמים יש בה ארבעה ברכות. עכשיו, כמה ברכות באמת יש בברכת המזון? אז יש את הברכה הראשונה, שזה ברכת הזימון, מה שאומרים רבותיי, נברך וכו'. יש את הברכה השנייה, שזה ברכת הזן את העולם. יש ברכה שלישית, שזה נודה לך עד על הארץ ועל המזון. יש את הברכה הרביעית של בני ירושלים, של רחם נא עד בונה ברחמה וירושלים אמן. ויש את הברכה החמישית, שזה ברוך אתה השם, עד על יחסרנו, שזה נקרא הטוב והמיטיב. אז בעצם יש לנו חמש ברכות. עכשיו, איך אנחנו בעצם מסבירים את שתי הברייתות, שברייתא אחת אומרת שלפעמים ברכת המזון זה שתי ברכות, לפעמים זה שלוש ברכות, וברייתא אחרת אומרת שלפעמים זה שלוש ברכות, לפעמים זה ארבע ברכות. איך מסתדרים שתי הברייתות האלה? אז הגמרא מנסה להסביר שאולי כל ברייתא הולך לפי דעה אחרת, ושתי הדעות חלוקות במחלוקת בין רב נחמן לבין רב ששת. סברוע, בשביל להוקים ששתי הברייתות האלה בעצם זה שתי דעות של תנאים שחלוקים במחלוקת בין שתי האמוראים, רב נחמן ורב ששת, סברו החכמים לומר, דקולי אלמה, שתי התנאים של שתי הברייתות סוברים, הטוב והמטיב לאו דאורייתא היא. הברכה האחרונה שמברכים אחרי ברכת בונה ברחמה וירושלים אמן, שאומרים ברוך אתה השם והטוב והמטיב וכולי, הגמרא עכשיו מנסה להסביר שכולם מודים שזה לא ברכה מהתורה. אלא זה ברכה שתקנו את זה ביבנה, בדור מאוחר יותר. ולכן לא מחשיבים את זה בתור הברכות של ברכת המזון בדברי הברייתא. מאי לאו באקא מפלגי, וכי לא נאמר שבזה נחלקו שתי הברייתות? מאן דאמר שתיים ושלוש ברכות יש בברכת המזון, כסבר שברכת הזימון היא עד סיום ברכת הזן,
כמו דעתו של רב ששת. ולכן, אם יש כאן שלושה, אם זימון, אז יש כאן שלוש ברכות, גם ברכת הזן, גם ברכת נודה לך, וגם ברכת רחמנה. אבל אם הבן אדם הוא יחיד, שהוא לא מברך ברכת זימון, ולכן הוא לא מברך ברכת הזן, נשארו לו רק שתי ברכות, נודה לך ורחם. זה הדעה הראשונה. ומאן דאמר שברכת המזון זה לפעמים שלוש ברכות ולפעמים ארבע ברכות, כסבר שברכת הזימון הוא רק עד נברך, אבל מי ברכת הזן את העולם אפשר לברך גם ביחיד, כמו דעתו של רב נחמן. ואם יש כאן שלושה מברכים ארבע ברכות, גם רבותיי נברך שזה ברכת הזימון, גם ברכת הזן, גם ברכת נודה לך וגם ברכת רחם נעזה ארבע ברכות. אבל אם הבן אדם מברך ביחיד, אז הוא לא מברך ברכת הזימון, נשאר לו רק הזן, נודה ורחם. אומרת הגמרא, לא. לא חייבים לומר שהמחלוקת בין התנאים זה אותה מחלוקת של רב נחמן ורב ששת. אלא, אפשר, כל אחד מהם, גם רב נחמן וגם רב ששת, יכול לומר שכל הדעות סוברים כמותו. רב נחמן מתרץ לטעמי שמברכים ברכת הזימון רק עד סוף הזימון, עד נברך, ורב ששת מתרץ לטעמי ששתי הברייתות מסתדרים כשיטתו שברכת הזימון זה עד סוף ברכת הזן את הכל. ואנחנו מתחילים עם רב נחמן, שהוא סובר שברכת הזימון זה כמו שאנחנו מכירים, רק עד נברך. רב נחמן מתרץ לטעמי דקולי אלמא עד נברך. כולם מודים שברכת הזימון זה עד נברך, דיינו הזן את העולם כולו, זה כבר ברכה שמברכים אותה גם ביחיד. מאן דאמר שברכת המזון זה שלוש וארבע, שפיר, זה באמת מובן טוב. למה זה שלוש וארבע לפי דעתו של רב נחמן? מכיוון שאם יש פה זימון, מברכים ארבע ברכות, ברכת הזימון, הזן, הזן, נודה לך ורחם, זה ארבע ברכות. ואם יש כאן אדם יחיד, אז הוא מדלג את הזימון שהוא מברך, אז הוא אומר רק הזן, נודה ורחם. אם כן, למה ברכת המזון זה שלוש, זה ברגע שיש פה רק יחיד שמברך, וארבע זה כשיש זימון שלפחות שלושה אנשים, שפיר מובן באמת הברייתא הזאת. ומאן דאמר שתיים ושלוש, הברייתא שסופרת שברכת המזון היא לפעמים שתי ברכות, לפעמים שלוש ברכות, אמר לך רב נחמן התרץ שהברייתא הזאת הכה בברכת פועלים עסקינן. מדובר פה בזמנם שהפועלים שהיו עובדים אצל בעל הבית היו צריכים מאוד מאוד לדייק בזמנים שלהם, היה אסור להם להתמהמה בשום דבר, שום דבר אחר. הם כל כך היו מדייקים בעבודה שלהם שאפילו לענות לטלפונים באמצע עבודה של 30 שניות היה אסור להם. לכן כשמה מברכים ברכת המזון, חכמים הקלו להם שהם לא צריכים לברך את כל הברכת המזון כמו שאנחנו מברכים. דאמר מר, שהם היו מחסרים ברכה אחת הפועלים. הם היו, זאת אומרת, פועל שהיה מברך ברכת המזון באמצע העבודה שלו, הוא פותח ומברך ברכת הזן, בהזן, את כל ברכת הזן הוא מברך עד ברוך אתה השם הזן את הכל, את כל הברכה, אבל את הברכה השנייה והשלישית הוא היה עושה את זה לברכה אחת, וכולל את הברכה של בוני ירושלים בברכת הארץ. הוא היה אומר נודה לך, ולפני שהוא היה מסיים על הארץ ועל המזון, הוא היה מכניס לבפנים את הברכה של בוני ירושלים, הוא היה כולל את זה בתוך הברכה של נודה לך, אז היה לו רק שתי ברכות כשהוא היה מברך ביחיד. ואם הם היו מזמנים שלושה פועלים ביחד, אז היו מברכים גם ברכת הזימון, אז היה להם שלושה. זאת אומרת, ברגע שהוא מברך ביחיד, יש לו שתי ברכות. אם הוא מזמן בשלושה, אז יש לו שלוש ברכות. אז זה לפי רב נחמן, איך הוא מתרץ את שתי הברייתות. רב ששת מתרץ לטעמי. הוא הולך לפי דעתו, שהוא סובר שברכת הזימון זה כולל גם את הברכה הראשונה של הזן. אז אם כן, ומאן דאמר שתיים, זאת אומרת, דכולי עלמא עד ברכת הזן, זה סיום של זימון שעושים את זה רק בשלושה. אז אם כן, מאן דאמר שתיים ושלוש, שפיר. הדעה של הברייתא שסוברת שלפעמים ברכת המזון זה שתי ברכות, ולפעמים ברכת המזון זה שלוש ברכות. אז זה מובן מאוד טוב. למה? כי כשיש פה זימון, אז זה שלוש ברכות. כי מברכים הזן, מברכים נודה ומברכים רחם. אבל אם יש כאן רק יחיד שמברך ברכת המזון, אז זה שתי ברכות, רק נודה ורחם נא. ומאן דאמר שלוש וארבע ברכות.
אז רב ששת התארץ שהדעה של הברייתא הזאת כסבר, הברכה האחרונה של הטוב והמטיב עד הליך חסרנו דאורייתא היא, ולכן מוסיפים את זה למניין הברכות. וכשבן אדם מברך ביחיד, הוא מברך רק שלוש ברכות, שזה ברכת, ברכת נודה, רחם והטוב והמטיב. ואם זה זימון של לפחות שלושה, אז מוסיפים גם הזן, אז יוצא ארבע ברכות. טוב, אז אם כן, אנחנו מוצאים פה, קודם כל תירוץ לכפי כל אחד מהדעות, אבל עכשיו אנחנו יוצאים פה לדרך חדשה בזכות זה שהביא אותנו רב ששת לדעה שסוברת שהברכה של הטוב והמיטיב, הברכה האחרונה, היא ברכה מהתורה. זאת אומרת, הברכה האחרונה בברכת המזון, ברכת הטוב והמיטיב, לפי דעת, יש דעה אחת שסוברת שזה מהתורה. אבל אנחנו הרי סוברים שברכת הטוב והמיטיב זה מדרבנן. אז הגמרא מביאה פה עכשיו רשימה ארוכה של ראיות שהברכה של הטוב והמיטיב, מה שמברכים אחרי בונה ברחמה וירושלים אמן, זה לא מהתורה, זה מדרבנן. ראיה ראשונה, אמר רב יוסף. תדע, אני מביא לך ראיה, דעתו והמיטיב לאו דאורייתא. זה לא ברכה מהתורה. מה ההוכחה שלי שהברכה הזאת היא לא מהתורה? שהרי פועלים שעובדים אצל בעל הבית, עוקרים אותה. דיינו, הם לא מברכים ברכת הטוב והמיטיב, הם מברכים רק עד בונה ברחמה וירושלים אמן. ואז הם מסיימים את ברכת המזון שלהם. אז רואים מכאן שזה רק מדרבנן, כי אם זה היה מהתורה, אז נכון שהחכמים לא רוצים שהפועלים יבטלו יותר מדי ממלאכתו של בעל הבית, אבל הם לא יכולים בשביל זה לעקור מצווה מהתורה. ומזה שכן עוקרים את הברכה של הטוב והמיטיב, פועלים שעובדים אצל בעל הבית, סימן שזה רק מדרבנן. ראיה שנייה, אמר רבי יצחק בר שמואל בר מרתא משמו משמי דרב. תדע, ראיה שנייה, דעתו והמיטיב היא מדרבנן והיא לאו דאורייתא. שהרי ברכת הטוב והמיטיב פותח בה בברוך. הוא מתחיל, ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם. הקל הטוב והמיטיב לכל. מה אתה מתחיל, ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם? תשים לב איך הולך ברכת המזון. ברכת המזון, ברכה ראשונה שמברכים מזן, מתחילים, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, מזן את העולם כולו. שם מתחילים בברוך. טוב, מגיע ברכה שנייה, לא מתחילים בברוך, מתחילים ישר נודה לך. למה מתחילים נודה לך? כי הברכה הזאת סמוכה לברכה שלפניה. אז לא צריך להתחיל בברוך, כמו שמיד נראה. אחרי זה מגיעים מגיעים שם לרחם נא. רחם נא, ברכה שלישית, גם כן, לא מתחילה בברוך, רחם נא. מסיימים ברכת בונה ברחמה וירושלים. מתחילים, מגיעים לברכה של הטוב והמיטיב, מתחילים ברוך אתה. רגע, זה לא סמוכה לחברתה? כנראה שלא, כי זה ברכה בפני עצמה. ואם זה ברכה בפני עצמה, למה? כי זה לא מהתורה, זה ברכה מדרבנן, לכן זה ברכה בפני עצמה. והגמרא מוכיחה את זה. עכשיו, ואין חותם בה בברוך, היא לא מסתיימת בברוך בגלל סיבה אחרת, אבל זה שהיא לא פותחת בברוך, זה הראיה שהיא פשוט ברכה בפני עצמה, שהיא מדרבנן והיא שונה משאר הברכות שהן מהתורה בברכת המזון. כדתניא מביאה הגמרא ברייתא נפלאה מאוד שכוללת בתוכה את הכללים מתי אומרים בהתחלה ברוך ומתי אומרים בסוף ברוך ומתי אומרים גם בהתחלה וגם בסוף. אז אומרת הברייתא ככה, כל הברכות כולן באופן כללי פותח בהן בברוך וחותם בהן בברוך, כמו הרבה ברכות שאנחנו מכירים. פותח בהן בברוך וחותם בהם בברוך. כמו למשל, ברכה של קידוש בליל שבת, ברוך אתה השם, מתחילים בברוך, מסיימים ברוך אתה השם, מקדש השבת. ככה זה רוב הברכות. מה הברכות שיוצאות מן הכלל? חוץ מברכת הפירות, בורא פרי העץ, או שאר ברכות על אוכל, שרק פותחים בהם בברוך. למה? רש"י מסביר, מכיוון שאין בהם אריכות, רק הודעה לקדוש ברוך הוא. מודים לו, בורא פרי העץ. לא מוסיפים פה שום דבר שבשביל זה יצטרכו לחתום עוד פעם בברוך אתה השם. ברגע שאתה מעריך, אתה מתחיל ואתה מודה לקדוש ברוך הוא, אשר קדישנו מצוותיו ורצה בנו, ושבת קודשו באהבה וברצון ננחילנו, ואז אתה מתחיל גם כן לבקש בקשות, אתה מוסיף פה כל מיני תוספות בברכה, אז אתה בחתימה
אומר עוד פעם ברוך אתה השם. אבל ברגע שאתה אומר בקצרה רק הודעה לקדוש ברוך הוא, אתה לא צריך לחתום עוד פעם בברוך. ואותו דבר זה גם ברכת המצוות. על נטילת לולב, להניח תפילין, כל הברכות של מצוות, גם כן, בגלל שאין בהם אריכות, אז מספיק לפתוח בהם בברוך, כי בעצם הפתיחה של הברוך זה כבר החתימה. וברכה סמוכה לחברתה זה בדיוק הפוך. ברכה סמוכה לחברתה, ברגע שיש לי פה ברכה שהיא שרשרת שלמה של ברכות אחת אחרי השנייה, אז הברכה הראשונה פותחת בברוך אמנם, אבל הברכה שאחריה היא לא פותחת בברוך. זאת אומרת, זה בשונה משתי הדוגמאות שלפנינו, שרק פתחו בהם בברוך, ברכה סמוכה לחברתה, רק חותמים בה בברוך. רק חותמים בה בברוך. אז למה? אז הראשונים מסבירים פה שתי הסברים. הסבר ראשון, זה רש"י אומר, שמכיוון שהפעם הראשונה שאתה פתחת בברכה הראשונה שברשימה של הברכות, אמרת ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, פתחת בברוך, זה כבר כולל את כל הברכות שיבואו אחר כך, זה הפתיחה של כולם. לעומת זאת, בתוספות הראש בשם רבנו תם, הוא כותב שמכיוון שאתה חותם בברוך בברכה הראשונה, אז החתימה של הברוך בברכה הראשונה, זה כבר הפתיחה של הברוך של הברכה השנייה. אז לכן, ברכה הסמוכה לחברתה, הוא רק חותם בה בברוך, והוא לא צריך לפתוח בה בברוך. וברכה אחרונה שבקריאת שמה. ברכה אחרונה שבקריאת שמה, זה הברכה של אחרי קריאת שמה. כשאדם קורא קריאת שמה, הוא מברך שתי ברכות לפני קריאת שמה, שבבוקר זה יוצר אור ואהבה רבה, ובערב זה המעריב ערבים ואהבת עולם, והוא מברך אחרי קריאת שמה גם כן. בבוקר הוא מברך ברכה אחת של אמת ויציב, ובערב הוא מברך אמת ואמונה, וגם את הברכה השנייה של השכיבנו. אז הברכה של אחרי קריאת שמה, שמה גם כן הוא לא מברך את הברכה, הוא לא מברך את הברכה שלפניה, הוא רק מברך את הברכה שלאחריה. למה? מכיוון שזה ברכה סמוכה לחברתה. זה סמוך לברכות שלפני קריאת שמה. והחידוש הגדול כאן אומר הריטב"א, שאומרים שברכה הסמוכה, שגם הברכה של אחרי קריאת שמע נקראת ברכה הסמוכה לחברתה, כל שכן כשיש לנו רשימה ארוכה של ברכה אחת אחרי השנייה, ודאי שהברכות שאחרי הברכה הראשונה נקראים סמוכות לחברתה. אבל החידוש היותר גדול שאפילו ברכה האחרונה שבקריאת שמע, שאפשר לומר שהקריאת שמע זה נחשב הפסק, בין הברכה שלפני קריאת שמע לבין הברכה של אחר כך, בכל זאת זה לא נקרא הפסק, והברכה של אחרי קריאת שמע נקרא סמוך לברכות שלפני קריאת שמע. והברייתא מסכמת, יש מהן חלק מהברכות שהזכרנו, שרק פותח בהן בברוך ואין חותם בהן בברוך, שזה ברכת הפירות וברכת המצוות. ויש מהן שחותם בהן בברוך ואין פותח בהן בברוך, שזה ברכה שהיא אחרי ברכה אחרת, ברכה סמוכה לחברתה, שאפילו ברכה של אחרי קריאת שמע, גם זה נחשב ברכה סמוכה לחברתה, למרות שקריאת שמע מפסיקה ביניהם כמו שהסברנו. וכאן משלימה הגמרא את הראיה שהטוב האמיתי זה לא מדאורייתא, והטוב האמיתי פותח בה בברוך, ואין חותם בה בברוך. למה באמת? אז יש כאלה שסוברים שזה המשך של הברייתא, אבל בכל אופן, למה באמת ברכת הטוב והמיטיב לא נחשב שזה סמוך לברכה של בונה ברחמה וירושלים? אמן. מכלל, דברכה בפני עצמה היא. זה נחשב ברכה שמתחיל פה ברכה אחרת. למה? כי זה לא סמוך לבונה ברחמה וירושלים, כי זה ברכה שמדרבנן תקנו אותה. אז לכן, פתחו בה בברוך. ראיה שלישית שברכת הטוב והמיטיב, הברכה האחרונה של בברכת המזון היא מדרבנן. ואמר רב נחמן בר יצחק, תדע, דעתו והמיטיב לאו דאורייתא. מה הראיה? שהרי עוקרים אותה ולא מברכים אותה, לפי דעתו של רבי עקיבא, בבית האבל, לא מברכים ברכת הטוב והמיטיב, כדתניא ברייתא. שנזכה לאריכות ימים ושנים טובות לנו ולכל משפחותינו. אבל אם יש חלילה אדם שהוא אבל, מה הם אומרים בברכה הרביעית של ברכת המזון מבית האבל? אז לפי תנא קמא מברכים רגיל, מברכים ברכת ברוך הטוב והמיטיב, תכף נראה שגם מוסיפים לזה תוספת מיוחדת. רבי עקיבא אומר, לא מברכים הטוב והמיטיב בבית האבל, אלא רק מברכים ברוך דיין האמת.
לפי רבי עקיבא, עקרו את הברכה של הטוב והמיטיב בבית האבל. איך עקרו את זה? כי זה מדרבנן, אם זה היה מהתורה, לא היו יכולים לעקור את זה. שואלת הגמרא, בסדר, אז הבנתי את הראייה השלישית, שהטוב והמיטיב זה מדרבנן, אבל אני רוצה להבין, מה, לפי תנא קמא לא אומרים דיין האמת? רק הטוב והמיטיב, אין, באמת מזכירים בברכת המזון, אבל דיין האמת לא מזכירים בבית האבל. הרי הוא אבל, למה שלא יגידו ברוך דיין האמת? מברכים את הברכה הזאת על בשורות שהן אינן טובות. אז אם כן, זה בית האבל זה הדוגמה לזה. אלא אומרת הגמרא, אימה, באמת תנא קמא כשאומר לברך הטוב והמיטיב, הוא בא להוסיף. אף הטוב והמיטיב, בטח שדיין האמת הוא יברך, אבל גם הטוב והמיטיב, מספרת הגמרא, מרזוטרה איקלה לבי רבשי. הוא הגיע לביתו של רבשי, ורבשי היה בדיוק אז אבל, ובאו לנחם אותו. איתרה בי מילטה, קרה בו מקרה לא טוב שהוא נהיה אבל, פתח מרזוטרה, ובברכת המזון בריך, הטוב, הוא התחיל, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, הקל הטוב והמיטיב לכל, ואז הוא הוסיף, כל אמת, דיין אמת, שופט בצדק, גם כשהוא לוקח חלילה, זה במשפט, ושליט בעולמו, לעשות בו כרצונו, כי כל דרכיו משפט ישר, שהכל שלו, ואנחנו עמו ועבדיו, ובכל אנחנו חייבים להודות לו, ולברכו. בעצם היה פה גם הטוב והמיטיב כמובן, וגם דיין האמת, כמו ששמנו לב, כן? גודר פרצות בישראל, הוא יגדור את הפרצה הזאת בישראל לחיים. אז אם כן, יש כאן גם דיין האמת, גם הטוב והמיטיב, כמו דעתם של רבנן. מצוין. לאיכן הוא חוזר? ורשי גם כן נותן לנו לאיכן אנחנו חוזרים. זאת אומרת, מה הגמרא פה מתכוונת לשאול לאיכן הוא חוזר? אז כמובן לפי דעתו של רשי, שלפי דעתו אנחנו מסבירים פה את כל הסוגיה, יש פירושים נוספים בראשונים, אבל כמו שאמרנו, דעת רשי. רשי אומר שכשיש בן אדם אחד שאכל עם שני אנשים, אכל יותר נכון עדיין אוכל, ושני האנשים שאיתם הוא אוכל הם כבר סיימו, והם רוצים לברך ברכת המזון, אז הוא חייב מצד דרך ארץ לעצור את האכילה שלו, לזמן איתם ביחד, וכשהם יסיימו את הזימון הוא ימשיך לאכול, ואחר כך הוא יברך. אז נשאלת השאלה, עד היכן ברכת הזימון ולהיכן הוא חוזר? זאת אומרת, לפי דעתו של רב ששת, שברכת הזימון זה עד הזן את הכל, אז הוא המתין להם עד שהם ברכו הזן את הכל. ועד שהם סיימו הזן את הכל, הוא לא התחיל לאכול. עכשיו, כשהם סיימו, הוא המשיך לאכול. עכשיו, הוא מסיים עכשיו את האכילה שלו. מאיפה הוא מתחיל ברכת המזון? האם בגלל שהוא הצטרף כבר לשלושה, כי הרי תחילת הסעודה שלו הוא אכל עם שלושה, הוא גם כן יברך ברכת הזן עכשיו אחרי שהוא מסיים את הסעודה, ואז יצא שהוא גם שמע את ברכת הזן מהמזמן, והוא בעצמו גם כן יברך ברכת הזן ביחד עם כל הברכות, או שהוא מתחיל ישר נודה לך. למה? כי נכון שהוא היה עם שלושה, אבל כבר פטרו אותו בברכה ההיא, ועכשיו כשהוא אכל, כשהם סיימו, הוא אכל ביחיד, אז אין שום סיבה שהוא יברך ברכה של שלושה. אז יש בזה שתי דעות. רב זביד משמי דעה באי אמר, חוזר לראש ברכת המזון והוא מתחיל ברכת הזן. למה? כי הוא אכל בהתחלה עם שלושה, אז הוא התחייב בברכה הראשונה של הזן. ורבנן אמרי, לא, הוא חוזר למקום שפסק, שהמזמן הרי סיים הזן את הכל, ולפי רב ששת עד לשם זה ברכת הזימון, שזה שייך רק למזמנים, אז הוא עכשיו מתחיל בנודה לך, כי הוא נחשב יחיד. והלכתה למקום שפסק, משם הוא מתחיל. אמר לריש גלותה לרב ששת, יום אחד פונה אותה דמות מכובדת שהייתה ממונה על כל בני הגולם, יהודי חשוב מאוד הוא היה, והוא פנה לרב ששת והוא אמר לו, אף על גב דרבנן אתון, יש גורסים לרבנן קשיש היה אתון, אפילו חכמים זקנים, בכל זאת פרסאי הפרסים, ובהמשך מוכח שהכוונה פרסים יהודים, יהודים יוצאי או בני פרס, הם בצורכי סעודה בקיאי מנייכו, הם יותר בקיאים ממכם בדרך ארץ, איך שצריך להתנהג בזמן הסעודה. והוא מביא לו דוגמה. בזמן שהן שתי מיטות, זאת אומרת, בזמן חז"ל, הדרך בעולם היה, איך היו אוכלים סעודה, היו מביאים מיטות, מיטות. וכל אחד היה יושב בהסבה על מיטה שלמה.
היה יושב במיטה שלמה. עכשיו, היה מסדרים את זה שורה של מיטות. שורה של מיטות. והאדם החשוב ביותר היה יושב בסביבה באמצע. ועכשיו, השאלה היא מי יושב למרשותיו ומי יושב מרגלותיו. מי יושב לכיוון הראש ומי יושב לכיוון הרגליים של אותו האדם חשוב שבסעודה. הם היו יושבים בהטייה כזאת, זאת אומרת, הם היו נשענים על צד שמאל במיטה, ורגליהם שמוטות ללמטה, והם היו ככה בצורה מוטה, היו ככה אוכלים את הסעודה, הם מביאים להם כזה מין שולחן, בצד הראש, שולחן קטן כזה, וככה הם היו אוכלים מסבים. אז בזמן שהן שתי מיטות, אם אוכלים רק שני אנשים סעודה, ויש להם שתי מיטות, לכל בן אדם יש מיטה בפני עצמה. אז הסדר של הישיבה הוא כזה. הגדול והחשוב היה יושב בהתחלה ומייסב בראש השולחן. ושני לא, למעלה, הימנו, בצד של ראש, של, ה, של, של החשוב, וקצת לאחוריו של, של ראש ה, של החשוב. ובזמן שהם שלוש אנשים שאוכלים, אז הגדול היה מייסב באמצע. ושני לו, מי שחשוב פחות ממנו היה יושב, היו שמים לו את המיטה, יש פה את המיטה של האדם החשוב, יש את הצד הראש ויש את הצד של הרגליים, אז את מי שפחות, את מי שהיה שני לו, מי שהיה חשוב אחריו, היו נותנים לו לשבת לכיוון הראש של החשוב, של, של זה שישב. זאת אומרת, יש פה זה שיושב כבר, יש כיוון של ראשו וכיוון של רגליו. אז החשוב, מספר 2, יושב, המיטה שלו הייתה לכיוון ראשו של, של ראש הסעודה. למעלה עמנו. ושלישי לו, מי שהכי פחות חשוב, הוא היה יושב למטה עמנו, לצד רגליו של הגדול קצת אחריו. כך הסדר של בני הפרסים. טוב, אמר לי, אז רב ששת אמר לריש גלותא, למה ככה הם מסדרים? הרי וכי באי השתאו יהי בעדי, אם הגדול רוצה לדבר עם השני. מתרץ תרוץ הביאתיו. הרי מה קורה? הוא יושב בהסבה, אז האחוריו נמצא לכיוון המיטה של השני. השני רואה אותו אמנם, אבל הוא לא רואה את השני, כי הוא הרי מסב, והגב שלו לכיוון השני. אז איך הוא ידבר איתו? השני יכול לדבר איתו והוא לא יכול לדבר עם השני? אז איך כן? הוא יצטרך להתרום מהם ולהסתובב אל השני בשביל לדבר איתו. האדם החשוב הזה שצריך לקום? מה, וכי באי שטויי בעדי עם הבן אדם השני, כשהוא רוצה לדבר עם הבן אדם השני, מתריץ תרוץ הביאתי, והוא יצטרך לקום מהסבה שלו ולהתיישב בשביל להסתובב ולדבר עם השני? שטויי בעדי, מדבר איתו? זה לא דרך ארץ. עדיף שהאדם החשוב יראה את השני, על ידי זה שהשני יישב למרגלותיו של הראשון, ואז האדם החשוב יוכל לדבר עם האדם השני, אז האדם השני יסתובב לכיוון האדם הראשון, זה יותר דרך ארץ מאשר שהאדם הראשון יצטרך להיות זה שמסתובב, כי הוא יותר חשוב. אמר לי, אז הרי שגלות הענה לרב ששת, לפי אלה שמדברים את הצודק, אלה שבסעודה יכולים גם לדבר, אבל שעני פרסאי, הם לא מדברים באמצע הסעודה, דמח ולי במחוג, הם היו מראים כל מיני סימנים עם הידיים, וביניהם הם מבינים מה הם רוצים לדבר. לכן, כשהראש הסעודה היה יושב בראש, והוא היה רוצה שזה שמאחוריו יבין אותו, הוא לא היה צריך בכלל לדבר. הוא היה מראה לו סימנים, והוא היה מבין. הוא היה רואה את ראש הסעודה, את הסימנים שראש הסעודה עושה, כי הוא יושב מאחוריו, אז הוא היה מבין מה ראש הסעודה רוצה. טוב. אז שאל רב ששת את הריש גלותא, אתה מדבר שהפרסים כל כך בקיאים בדיני סעודה, אז מה הם עושים בנטילת מים ראשונים בתחילת הסעודה? מי זה שנוטל ידיים ראשון? מאיכן מתחילים? אמר לי, מן הגדול, האדם החשוב הוא זה שנוטל ידיים ראשון. אז הוא שאל אותו, מה? אז הוא ייטול ידיים ראשון, והוא יצטרך כל הזמן לשמור על הידיים שלו שיהיו נקיות, עד שכולם יסיימו ליטול ידיים? יושב גדול וישמור ידיו עד שנוטלים כולם? זה לא דרך ארץ, מה? עוצם יבטל את עצמו? אמר לי, לא, הגדול שנטל ידיים ראשון גם מתחיל לאכול. לאלתר מייטו טקה מקמי. ישר מביאים את השולחן, לאלתר מיד, מייטו מביאים טקה את השולחן, קמי לפניו. טוב, הבנתי, אומר רב ששת. עכשיו תסביר לי מה הם עושים לגבי מים אחרונים לפני ברכת המזון.
מאיכן מתחילים? מי נותן מים אחרונים ראשון אצלהם? אמר לי, מן הקטן. קודם כל, בסוף השורה של המסבים, נותנים לקטן ביותר לטול מים אחרונים. שאל אותו, הרי, מה, עכשיו, סיימו את הסעודה, עכשיו הגדול צריך לשבת ולחכות עד שיביאו לו את המים האחרונים. וגדול יטיב, יושב, וידיו מזוהמות, ידיו מזוהמות מהאוכל, עד שנוטלים כולם את ידיהם, כולם כבר מתנקים והוא צריך לחכות עם ידיים מזוהמות? אמר לי, לא, הוא לא מחכה, הוא בינתיים ממשיך לאכול. לא מסל כאיתה כמיקמי, לא לוקחים את השולחן מלפני הגדול שבכולם, עד דנים תמיה לגבי, עד שכולם יסיימו לטול את הידיים. רק אחר כך לוקחים מנות השולחן ומביאים לו מים אחרונים, אז הוא לא מתעכב כלום. טוב, אמר רב ששת, שמעתי את המנהג של היהודים בני פרס, בוא נגיד לך למה אנחנו נוהגים אחרת. הנה מתנית ידנה, אני יודע ברייטה, שהברייטה זה כבר מהתנאים, הם לימדו אותנו את הסדר של הסעודה, אנחנו לא צריכים ללמוד את זה דווקא מהפרסים. דתניה, כיצד סדר הסיבה? איך הסדר שיושבים כשכולם יושבים בהסיבה? אז בזמן שאין שתי מיטות, אם יש שתי אנשים שאוכלים, אז הגדול מייסב בראש השולחן, ושני לו יושב למטה עמנו, לצד רגליו של הגדול, ואז אם הגדול רוצה לדבר, הוא מדבר וזה שלפניו שומע אותו. הוא רואה את השני, הגדול רואה את השני. והוא לא יצטרך לקום ולהסתובב בשביל לראות את השני. בזמן שאין שלוש מיטות, ויש את האדם הכי חשוב שהוא הראשון, האדם שחשוב אחריו שהוא השני, והאדם שחשוב אחריו שהוא השלישי, גדול מייסב בראש השולחן. שני לו יושב למעלה עמנו. נכון שהוא לא יוכל לדבר, השני לא יוכל לדבר. זאת אומרת, הראשון לא יוכל לדבר עם השני, אלא אם כן הראשון יסתובב אל השני. אבל בכל זאת, אנחנו לא רוצים כל כך לזלזל בשני, רק כדי שהראשון יוכל לדבר איתו, ולהושיב את השני במקום פחות מכובד מהשלישי. לכן אנחנו מעדיפים להושיב אותו לצד מרשותיו של הגדול ביותר. בשלישי לא, הוא יושב למטה עמנו בצד רגליו של הגדול, ואז אם הגדול רוצה לדבר עם מישהו, ידבר עם השלישי. אנחנו לא נזלזל בשני כדי שהראשון יוכל לדבר איתו. טוב, ממשיכה הברייתא, מים הראשונים, כשבאים ליטול ידיים, באים לפתוח את הסעודה, מי זה שנוטל ידיים ראשון? מתחילים ליטול ידיים מן הגדול שבהם, ומיד מביאים לו גם את השולחן, הוא יכול להתחיל לאכול. ונפסק בהלכה, שאם עכשיו הגדול יצטרך בכל אופן להמתין עד שכולם יתלו ידיים, כמו למשל בסעודת שבת שצריכים שיהיו לחם משנה שלמים ויש רק לראש השולחן את הלחם משנה, אז שהגדול יתול ידיים האחרון, כדי שהוא, באמת זה בשביל כבודו, שהוא לא יצטרך להמתין. טוב, מה הם אחרונים? אז ככה. בעיקרון, הגדול שבסעודה היה אמור להיות ליטול מים אחרונים בסוף, כי הוא זה שמזמן ברכת הזימון והוא הכי חשוב. עכשיו, אנחנו רוצים אבל לתת לו קצת זמן, בגלל שלא היה להם אז ברכת מזון על הכתב, אלא הם היו מברכים ברכת המזון מהזיכרון. אז זה שמזמן היה צריך להכין את עצמו, את ברכת המזון, לשחזר את הברכות, לכוון, להתבונן. לכן, מצד אחד רצו לכבד אותו, אז לא רצו שהוא ייטול מים אחרונים ראשון, כי מים אחרונים, לא רצו לתת לו מים אחרונים ראשון, בגלל שלא רצו שימתין מדי הרבה זמן. מצד שני, גם לא רוצה לתת לו מים אחרונים אחרון, כדי שהוא יהיה לו מספיק זמן להתבונן בברכת המזון. אז לכן, בזמן שהם חמישה אנשים שאכלו ביחד, מתחילים מן הגדול. למה? הוא יטול ראשון, ואז יטלו החמישה, ובזמן שהם יטלו, הוא בינתיים יתבונן בברכת המזון. אבל בזמן שהם 100, דיינו, בזמן שהם יותר מחמישה אנשים, אז מתחילים לטול מים אחרונים מן הקטן שבהם. למה? כדי שלא יצטרך להמתין מדי הרבה זמן הגדול שבכולם. ומשאירים אצלו את השולחן. עד שמגיעים אצל החמישי, אם נשארו חמישה אנשים שעדיין לא נטלו מים אחרונים, מיד מביאים את המים האחרונים לגדול שבסעודה, הוא נוטל מים אחרונים ומתחיל להתארגן לברכת המזון, ובינתיים האחרים נוטלים מים אחרונים. וזה מה שאומרת הברייתא, וחוזרים ומתחילים מן הגדול. בחמישה האחרונים הגדול הוא זה שנוטל בראשם. ולמקום שמים אחרונים חוזרים, זה שמקבל את המים האחרונים מתי שנשארו עוד חמישה אנשים,
סימן שהוא הולך לברך ברכת המזון. ולכן, אם יש פה חבורה של יותר מחמישה אנשים שנטלו קודם כל מים אחרונים, עד שנשארו רק חמישה, אז למי שנותנים את המים האחרונים כשנשארו רק חמישה אנשים, סימן שהוא זה שצריך להיות המברך ברכת המזון, זה שראש הסעודה כיבד אותו לטול מים אחרונים ראשון מבין החמישה האחרונים, סימן שהוא מכבד אותו בברכת המזון. לשם ברכה חוזרת. מסייע ליל רב דאמר רב חייא בר אשי, הוא אמר את זה בשם רב, כל הנוטל ידיו באחרונה תחילה, מי שנוטל ידיים מים אחרונים הראשון מבין החמישה שנשארו, הוא מזומן לברכה, סימן שאותו כיבדו לברך ברכת המזון. מספרת הגמרא, רב ורבי חייא, שניהם אבויית ובסעודת הקמי דרבי, ישבו לפני רבי הקדוש בסעודה. אמר לרבי לרב, קום משי ידך, בוא ותיטול ידיך למים אחרונים. חזי, אז רבי חייא ראה, דקמרתט, ראה את רב איך שהוא מאוד מאוד מפחד. למה? מכיוון שרב חשש, למה רבי הקדוש אומר לי ליטול ידיים? או שהוא ראה שאני יותר מדי מעריך בסעודה, אז הוא רוצה לסמן לי שאני לא אוכל יותר מדי, לכן הוא אמר לי, תטול כבר מים אחרונים, או שהוא ראה שהידיים שלי מלוכלכות, אז הוא אמר לי, תשטוף את הידיים. אז הוא חשש שהוא מקפיד עליו. אמר לי, אז רב חייא אמר לרב, בר פחתי, פחות, בנביא זה הכוונה שליטים, אנשים חשובים, אתה בנם של גדולים. עיין בברכת מזונקה אמר לך, הוא לא התכוון בכלל לתת לך מוסר, רבי, הוא התכוון רק להגיד לך שהוא מכבד אותך בברכת המזון, אז לכן תתחיל כבר להתבונן איך שתברך ברכת המזון. תנו רבנן מביאה הגמרא ברייתא. בדרך כלל, אדם צריך לכבד את מי שחשוב ממנו. אבל יש שלוש מקומות ששם לא מכבדים. אין מכבדים לא בדרכים. למה? אז יש מסבירים כדי, אתה תכבד, אתה הולך בדרך, אתה רואה מישהו יותר חשוב ממך, תיתן לו לעבור לפניך. אז זה עיכוב בדרך, זה תורך של האנשים שהולכים בדרך, בדרך בדרכים זה לא מקום לכבד. אלא אם כן, הולכים אנשים ביחד, מלכתחילה נועדו ללכת ביחד, אז ודאי שיש עניינים של כבוד גם בדרך. אבל ברגע שאתה פוגש מישהו באמצע הדרך, אין עניין שתיתן לו אלא לעבור לפניך וכדומה. ולא בגשרים, בזמנם הגשר היה מאוד צר. היה שם מקום ללכת רק למענם אחד, וזה גם כן לא היה כל כך מאורגן כמו היום שהגשרים, יש בהם יסודות חזקים והם רחבים ויש גדרות. היו עוברים בגשר מאוד צר והם מפחדים, כי זה היה בדרך כלל שני הצדדים היה אפשר חלילה ליפול. אז זה לא מקום לכבד אנשים. אתה עכשיו נמצא, תעבור, כי זה, בואו נסיים, ובאמת לא נהיה במקום הסכנה הזה, נשגיח על עצמנו. דבר ראשון, באמת לשמור על גופנו. ולא בידיים מזוהמות, לא בנטילת ידיים של מים אחרונים. בזה גם כן אין עניין של כיבוד, אלא אם כן, כמו שאמרנו, שפשוט מאוד נותנים לבן אדם שמזמן מספיק זמן בשביל להתבונן בברכת הזימון. אבל אין פה את העניין של לכבד בן אדם, כי במים אחרונים אין את העניין של כבוד. עד כאן דף ממבב.